מה קורה חברים? רוץ גורשטיין פלי ממשיכים בגד אוף וור, קדימה, קונטיניו, הגענו שם למקום חדש. אי כזה חדש משהו עם כל מיני צורים קופצניים וכל מיני דברים כאלה ולמבות וגייזרים חמים ודברים כאלה שאסור להיכנס לשם, איזה מים רותחים, סרטנים, בלגן, חומצות, שמי חומצות, כל מיני שטויות. אנחנו עם הספינה הזאת שם, עם בנער הזה שם. פה מה צריך לעשות? פה יש איזה קומבינציה שצריך לעשות משהו, לחבות משהו, להדליק משהו, לא זוכר לאן הם הולכים בכלל. את האמת. הם מחפשים משהו, מחפשים מישהו, לא זוכר למה הם באו לפה, למה הם באו לפה? זה איזה שער שפתח להם הראש, למה? אין לי שם של מושג. אני עולה למעלה. אני עולה למעלה, איך משחקים, אה? ניסה! ששוק, עושה את זה שריון. זה לטעות כאלה משהו. שריון. או. מי עוד? שריון. בוא נשאירים פה משהו עוזר. טוב, בוא נו... זה עבודת צוות, אחי. זה פשוט עבודת צוות. בוא נמשחק. משחק טוב. איך הוא רותח להם את הראש, קטלני, אחו שלי. וואו, לא יודע, אני מגניב רצח. פה נראה לי צריך לחבות את החרה הזה עם הגרזן. איפה הגרזן שלי? גרזן, איפה? זה קרח. בטוח צריך לחבות את זה, כאילו מה זה לחבות? להקפיא את זה. הרציני? תקפיא את החרא הזה כבר. אוקיי. מה זה עושה? אה, לא צריך להגיד? חזר לספינה. חכה שני, איזה ספינה בראש שלך? לקחתי פה הכל? חבר'ה, לקחתי פה הכל? הלו, איזה ספינה? מה זה הגזר הזה שם למעלה? אני אומר לך, אני מפספס פה מלא דברים. אני אומר לך, אני מפספס פה מלא דברים. אני מניאקים לך. אני מפספס פה טונה של דברים. או שלא. If the dwarves of this realm are anything like Brock and Sindri, it's hard to imagine them siding with Odin. Well, all too often people are blinded to all but their immediate self-interest. Odin offered them safety, and defying him can be quite dangerous. אמרת בחזר לספינה, אין על דודה שלך, מה? כל סגור. Atreus, that is not why we are here. I was only joking. War is not a joke, especially where gods are concerned. נכון. רגע, מה זה הטכניקה פה? עכשיו לא הבנתי. אני צריך להוריד את השער הזה. איך מורידים את השער הזה? לזזל. על למעלה אולי לפגוע? תעלה. תביא את הגרזן. תעלה. נראה לי את זה צריך לסגור, לא? אוקיי. איך אני מגיע לצד השני אבל? יש איזה דרך להגיע לצד השני שם? לרציפים שם? לא נראה לי. אני אחר כך אחזור למפה הזאת עוד פעם, כי יש לי הרגשה שפספסתי פה מלא דברים. יש פה רשימה של דברים שאתה יכול למצוא במפה הזאת, ויש פה מלא דברים שפספסתי. יש כאלה שמצאתי, אבל עדיין זה חצי מפה, יכול להיות שבהמשך יהיה. מה עם הגרזן שלי אבל? הלו. הגרזן שלי כאילו תקוע שם. That if we keep our distance, he'll leave us alone? No. אתה יכול לחזור אחר כך. That does not mean I intend to fight him. Perhaps we find a new home where איך יורצים פה? Freya can trouble us. But once we find Tyr, he can help us fight. Fight. That's not what I meant. Obviously we have so much to learn from Tyr. Any way he can help us is good, right? Let's just keep moving. בוא נמשיך, כן, בוא נמשיך. אני פשוט מחפש, קרטוס, אני מחפש פשוט איך לעלות. ליהנות מהחוף? מקום מאוד בוצי, מקום מאוד בעייתי. מה, יש שם קופסה, איך מגיעים אליה? זה אני לוקח אליי.
תשמע, יש פה קופסה, פה קופסה, איך אני מגיע לקופסה הזאת? אין לי שם של מושג, איפה אני יורד? הנה, יש פה איזושהי ירידה או עלייה, מה זה האוהל? אז הנה, יש פה, פה משהו, הנה. כנס מתחת. המפה מפוצצת בכל מיני דברים, אני זוכר מגלד אופור ההוא ששיחקתי לפני כן, לא השלוש, לפני השלוש. יש מלא דברים שאתה צריך למצוא פה, מלא דברים מוסתרים, מלא דברים פה, מלא דברים שם. הנה, בבקשה, הנה, בבקשה, תסתכל. אם לא הייתי בא לפה, הייתי מפספס את הדבר הזה, הנה, וזה חיים. תביא את הגרזן שלי קודם כל. פה עכשיו יהיה קרב, אל תתכונן. תביא את החרבות. תתכונן. הנה, כן, אתה רואה, לפוסס את הדברים האלה, לשבור את הדברים האלה. לשבור את הדברים האלה, בבקשה, איפה הם? הנה אחד שמה. יהיה עוד אחד פה. מה זה הראשים האלה? מה זה הראשים האלה? קודם כל לוקחים את הגרזן. לוקחים את הגרזן, מסתכלים לפי האותיות. לפי האותיות בארגז, אתה צריך לפתוח קודם כל את P הזה, B ו-N. P, B, N, זה מה? לא רואים פה מה, תקפיא זה רגע שנייה בחיית. זה... מה זה הדבר הזה, משולש? אין דבר כזה. טוב, קודם כל זה יורד למטה. זה א' כל. זה אני לוקח, חיים אני גם לוקח. חיים אני לוקח, זה אני לוקח. עכשיו פה, מה צריך זה? תן לי ככה. תן לי רגע לתת לו מכה. זה מחליף אות או משהו כזה? אני צריך... צריך את הפי נראה לי. פי. מה קרה? פי, בי. ואיפה עוד אחד אבל, נדה? זה, לא. זה. בי, הלאה. ואיפה עוד אחד? איפה עוד אחד, לעזאזל? איפה הכבאתם עוד אחד? איפה הכבאתם עוד אחד? הנה, אתה רואה? אין אני צריך. איפה אין הזה? איפה הגלגל השני? איפה הוא? איפה עוד אחד? איפה הרביעו את זה, לעזאזל? או, חבר'ה, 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 טעות, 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 נו, הפרעתי להם בישיבה. הפרעתי להם בישיבה, הפרעתי להם בישיבה. בום. איסטה, איסטה. הלאה, אחד נפרופה. מי? המגן הזה קטלני. מה אתה מסתכל? מה, מי? מי זה כך יורה עליהם? הופ. למה אתה קופץ? מה אתה קופץ? לא, אתה כבר באש, כולך באש, מה אתה עושה פה כל מיני שטויות? עוד אחד. טוב מאוד. עם הסירה. הסירה הפריעה לו. הסירה הפריעה לו. יופ. אני צריך עוד N אחד, מאיפה אני מביא את ה-N הזאת? זהו. הילד עוזר לי אחוז שילינג. הילד עוזר לי אחוז שילינג, ואתה צריך להשתמש בו בשביל לקבל יותר XP, בשביל שהילד יקבל XP. איך אני פותח את ה-N המזוינת הזאת? איפה עוד אחד כזה להזזל איתך? פה יש, שם יש, ואיפה עוד אחד? איפה, איפה, איפה? אני לא רואה. לא יכול להיות שזה בתיזינבי.
אה... יצר את פה קרוב איפשהו, נו, מה? איפה זה נמצא? תרציני, נו, מה זה שטויות האלה? אה, הנה זה, או, באמת, תודה רבה. אין, הנה, בבקשה, יופי. היה למעלה, היית צריך פה לעלות למעלה, והנה זה פה, שם, איזה, איך מחביאים את זה, תראה, אמרתי לך, הם מחביאים את כל השטויות האלה ממש חזק. מחביאים את הדברים האלה ממש חזק. וזה דברים טובים פה. זה מעלה לך את האדום נראה לי, כן. התפוח מעלה לך, התפוח מעלה לך את הירוק, את החיים, והקרנף הזה מעלה לך זה, ויש לך עוד גם נוצה נראה לי, או מה יש לך עוד? יש לך עוד איזה משהו שמה. באגד אפור השלישי היה נוצה ועוד איזה משהו. הקרן גם היה, אבל אתה שם אתה צריך לאסוף שלוש בשביל שיפתח לך. פה אתה צריך לאסוף אחד. מה זה הדבר הזה? למה זרקנו? או, איזה חמודים. איזה חמודים. אני עם קרטוס. בינם שזה אלה. בינם שזה אלה קטנים, אתה רואה, הוא מקבל XP, אבל רק 3 XP? זה כל כך קצת? או, זה נראה לי משהו חשוב. בצבע זהב. כסף. אה, זה ידית לאיזשהו נשק. לא? זה ידיד לדבר הזה, או מצוין. פלוס 4 בכוח. או קטלני רצח. יש את זה ויש את זה. פלוס 4 בכוח נותן לך. טוב מאוד. קטלני. טוב שעצרתי פה. טוב שעצרתי פה. הולכים ככה לאט לאט, לא ממהרים לשום מקום, לא רוצים לשום מקום. אני רוצה לאסוף כמה שיותר דברים וכמה שיותר איזה להיות משודרג לבוסים שיהיו פה עוד מעט. כי בינתיים זה חרטה ברטה, מה שקורה פה. בינתיים זה חרטה ברטה. אחר כך יבואו יותר חזקים, יותר קשים, יותר מסובכים, ואנחנו נאכל חרה אם אנחנו לא נשתדרג. פה אם אתה נכנס יש לך מפה, אתה רואה במפה יש לך את כל הדברים האלה, 2 מתוך 2, 1 מתוך 1 הזה עשיתי, חסר לי 1, 2, 3, 4, חסר לי 3 דברים למצוא. חייבים למצוא את כל הדברים האלה, חייבים למצוא את כל הקופסאות האלה, כל הקופסאות האלה, זה משדרג אותך, אתה חייב את זה, בהתחלה לפחות אתה חייב את זה, אחר כך שתהיה חזק, אפשר גם להתחיל לוותר על דברים מסוימים, אבל עכשיו להתחלה אתה חייב למצוא בשביל להיות חזק. חוץ מזה סקילים גם יש לי עכשיו, יש דברים לשדרג שם גם. אני בינתיים הולך על ה... איך קוראים להם? על האש, החרב, לא החרב, הגרזן. מלא סקילינג כבר עשיתי שם, הכנסתי. עכשיו האש. האש אני רוצה שיהיה ממש חזק, כי האש חזק רצח. נו, ואיפה היציאה? צריך לפתוח את השער הזה עכשיו. הנה היא. מי זה? מהיר, כן. פלנק את, אטאק מבחינת. טוב. צא מפה. לתקוף מאחורה? מה קרה? מה זה לתקוף מאחורה? איך אני אבוא מאחורה, ואיך? איך אני אבוא מאחורה? תגיד לי, מה אתה מסתלבט? מה זה לבוא מאחורה, ואיך? must be a better vantage point somewhere we can attack it without it seeing us איך מאחור משם כאילו לתפוס מפה מה שטויות אלה
כלב. אתה רואה, לפעמים אתה חייב את הגרזן. אתה רואה, לפעמים אתה חייב את הגרזן, אתה חייב לשדריג פה את הכל. אתה חייב לשדריג פה את הכל, כי לפעמים אתה צריך את זה, ולפעמים אתה צריך את זה. בואו נעשה את כמה דברים, נותן לדבר היצור הזה. עכשיו, כל יצור כזה אתה צריך לתפוס מקום, פוזיציה מאחוריו, בשביל לחסל אותו. בסדר. היי, פאבל. הנה, בזה אני יודע כבר, אל תדע. מספר לי מה אני צריך לעשות. אתה מספר לי מה אני צריך לעשות, זה קרייטוס. אל תדאג, אל תדאג, הנה יש שם קופסה אדומה, גם ככה צריך להגיע לפה. מה אתה לחוץ? מה אתה לחוץ? אני יודע, אני יודע, אל תדאג, אני יודע, בוא אחריי. בוא אחריי, אנחנו ככה עושים פה סיבוב. או, מי זה הקופצני הזה? בונה, מי זורק ככה דברים כאלה? הפית אחר הזה. בום אחי. בום אחי. פשיש. Think you can uncover that geyser from here? כן, אל תדע. זה עוד פעם נוסחה הזאת, את זה צריך עכשיו לא להקפיץ, את זה צריך לסגור, ואז זה נותן איזה מכה, ואז זה מתחיל להסתובב יותר גבוה. ואז הוא מסובב את הגלגל הזה. פה אתה סוגר. ועכשיו זה מסתובב יותר, ומסובב את הגלגל. מצוין, או, מעלית גם קטלני. אני חושב שאני מבין. אם אתה פריז את הגייזר, הפרשור יתרון את הוויל. לאיזה חכם אתה, בחיית, אתה כזה חכם, אבל צריך לעשות את זה בצד השני. בוא, עשיתי לא נכון, צריך לקפוץ לצד השני. רגע, איך אני קופץ לצד השני? איך אני קופץ לצד השני? קודם כל נראה לי צריך לסגור את זה. איך אני קופץ לצד השני? לצד השני. אולי צריך זריז לקפוץ לצד השני? צריך איכשהו לקפוץ לצד השני, זה בטוח. ככה. לא, בסדר, מה אתה עושה? הנה, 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 פה, לא? איך מעלים? איך עולים? איך עולים? לתפוס את זה? אתה רואה מה להגיד לי? איך עולים? אולי אין לי שם של מושג איך עולים, באמת. נו, תגיד איך עולים. אין לי מושג, קרייטוס. אין לי מושג. קרייטוס, אני לא יודע מי זה קרייטוס. זה קרייטוס, זה קרייטוס. כולם קרייטוס מבחינתי. מה, וזה, איך עושים? מה עושים? הבנתי. אם אני סוגר את זה, מה זה נותן? כלום. אם אני סוגר את זה, זה מתחיל להסתובב, ו... מה? איפה? מה, מה, מה? מה, מה, מה? כמעט, השאלה, איך תקנו? אתה רציני? אני צריך איכשהו לתפוס את המומנטום? וואו.
צריך לתפוס את המומנטום לשבור את הדבר הזה. או? נכון? ועכשיו פה אתה צריך לעלות. ו... רגע, צריך לסגור את זה, יעלה אותי למעלה. הנה, בבקשה. קטלני? מה זה? מפה משהו. אה, לעשות את זה אוספים. אוספים את כל הדברים. מפה? מפה, הנה, תראה אחד את זה אספתי. יש עוד אחד לאסוף. 4% רק עשיתי מהמפה הזאת, תרציני, כבר משחק שעות פה במפה הזאת. רק 4% עשיתי, בואו נעשה מפה ארוכה. כמה זמן עבר? 20 דקות כבר עבר? 22 דקות עברו כבר? Lad, if I may, what exactly are you hoping to learn from Tyr? Well, like I said, I was Tyr, hoping to tell me something about Loki. I'd also like to hear some of his stories. Traveling to other lands, giant stuff, and maybe about what it was like to fight back in the day. Just for the history, obviously. History? Let's hope Tyr's in a talkative mood after being imprisoned for so long. Not all of Odin's captives can be as charmingly voluble as myself. We have no proof Tyr is truly here. Right. מחפשים את טיר פה באזור הזה. מי זה טיר? לא זוכר. לא זוכר. טור הזה ברח. בטח עוד פעם נצטרך להילחם נגדו איפשהו, זה בטוח. That earthquake earlier. You think there will be another one? It's unlikely. מאיפה אנחנו יודעים אם תהיה ירידת אדמה או לא? איזה שאלה. לא צפוי פה כלום, בדיוק. לא צפוי פה כלום, אתה לא יכול לדעת. מה, מה, מה? Maybe the earthquakes are too? Aye, you might be onto something, lad. ירידת אדמה, לא תירד אדמה. מאיפה אנחנו יודעים? אנחנו בדיוק כמו... אוקיי, אז להתכונן. וואו. אסתכל מהיסבי, אסתכל, הנה הכפר יופי. Welcome to Nidhardia, brothers. Nidhardia, Nidhardia, Nidhardia. Nidhardia, Nidhardia, Nidhardia. Hey, Tworts! Tworts זה גם מדהים. מה? Running away. ברוכים? נו, בטח ברוכים. אסתכל איך אתם כולכם חליפות, כולכם נשקים. בטח יברחו, מה חשבת? ברוכים, אוהבים את... and was fearing the notion of being detached from it. Why all that for us, though? They are scared. הם פוחדים. בטח פוחדים, נו, מה אמרתי לך? אתם חברות. Why is everybody hiding? Stay alert. תהיה מוכן. מה הזקה? מה קרה? מה קרה? כולה באתי, כולה זה גאה למלחמה, באה לבקר, להגיד שלום, להגיד מה קורה, מה נשמע, מה כולם רצים מתרוצצים? מה כולם רוצים מתרוצצים? לא רוצים צרות. רגע, מפה. אתה רואה, זה כבר משהו חדש. איך טק, אתה רואה, המפה הזאת פספסתי פה מלא דברים, הנה, אתה רואה? פספסתי את הלור הזה, לור, לא יודע מה זה, את זה ואת זה פספסתי פה. אני צריך לחזור לפה לעשות הכל לאט לאט ולא יודע, לחפש דברים או משהו כזה. יכול להיות שיש הרבה דברים ש... מה זה השריון הזה? אי אפשר לפרוץ את זה בינתיים. איך פורצים את החרא הזה? אני אחזור אחר כך לשם, או בדרך אחר כך, לא יודע, לאט לאט נחפש. איפה אודן? איפה? זה אודן, מה נהרס פה? מה לא נהרס? זה נהרס? לא נהרס? לפחות עוד תרנגולות לא ברוכות. סנדרי, הלו. אני אשתמש את הסרפריזה, אבל אני לא יודעת שאתה פה. יש לי משהו לך. מה יש לך? שתיקנת לי את המגן או לא? לא את השריון, את המגן הזה. מה זה? כחול? מה זה כחול? תודה רבה. זה. מה זה הדברים האלה? או? זה אני יכול לשים כבר. מה זה טורף? מה הבאת לי פה טורף? You know, I'm glad I came back here at least once before Ragnarok.
תראי כמה דברים קיבלתי. Oh, if these cobblestones could talk. Then they'd have mouths. Filthy, disgusting mouths. Do you mind if I fiddle with your bow? Oh, you are long overdue for a replacement. Chadreglo, chadreglo. Taking advantage of certain material... Ow! Structural sensitivity to sonic vibrations has been something... I've been meaning to try for quite some time now. Thanks for, finally trying it. What's it gonna be this time? עכשיו בעזרתו בטח תוכל לשבור את הדברים הירוקים האלה. action there בבקשה. Oh, take aim at that gate there, but before you loose, say skiafa. skiafa, כל שנייה אתה צריך להגיד skiafa. עכשיו skiafa. Well, I certainly didn't expect you to disturb half the creepy crawlies in need of a leer. How was I supposed to know they were there? Yeah. Then look for. Behind you. Oh. Ah, עכשיו הנשק שלו נהיה יותר חזק. מגניב. Sindri, any idea where the tavern is? Do I look like I've ever been to a filthy tavern? The sewer you just punched the hole through seems promising though. בוא נחזור לשם רגע, בוא נחזור לשם. It should lead to the other side of the city. עכשיו הוא יכול לפתוח את המגן הזה. חכה שנייה כבר. פתחתי כבר את הדבר הזה. לא, ככה. וסקיאפו. טוב מאוד. זה אני אקח. יש לי מלא דברים חדשים שקיבלתי. עוד ספר, מצוין. יש לי טונה של דברים חדשים שקיבלתי, עכשיו אני עוד מעט אכניס אותם. בוא נלך לפה, בוא נלך לפה, בוא נלך לפה, מה יש? כמה דברים, כמה דברים, יש פה כמה דברים, יש פה, וואו. עוד אחד. עכשיו אפשר אפשר לשדרג עכשיו את ה... מה זה? Any outsider is considered a threat. Sounds like an Odinism if I ever heard one. מה זה הדבר הזה? זה אבן שמכיר אותך מהמתים. נו ו? זה איזה קסם מיוחד שיש לי או מה? בזה אני יכול לשדרג משהו? אני יכול לעלות רמות? אני יכול לעלות רמות. איזה יש לי? יש לי את זה. אם אני מלא רמה זה נותן לי פלוס 4? פלוס 12? עד 9 אתה יכול לעלות את זה. בוא נעשה את זה דבר ראשון. את הידית הזאת אני כבר מחזק אותה. בינתיים, רמה 2. לא מתחרה יותר מדי. זה. את הגרזן עצמו? הגרזן עצמו אפשר לשדרג, זה כבר זה טוב. כן. ואת זה אי אפשר לשדרג, זה תצטרך לשדרג, איזה חמור אתה. מה שדרגת את הידית המזוינת הזאת? טוב, זהו, בעיקרון עד לפה. עד לפה בינתיים. את זה נראה בהמשך. נתראה, ויאללה ביי.